אדוני היושב-ראש, אדוני השר, אני שומעת את הדברים שלך לגבי הפרצות בכביש, ובעצם אתה קורא לכל מה שהתרחש כאן מניפולציה, ואני תוהה מניפולציה מצידו של מי? פתאום אנחנו שומעים שמדובר בפיילוט? אני לא רוצה לחזור על הדברים שציטט עכשיו דוב חנין. אני השתתפתי בישיבה בישיבה של ועדת המשנה בכנסת בראשותו של חבר הכנסת מוטי יוגב, והדברים שנשמעו שם מצידי המתנחלים גבלו בגזענות איומה. הם לא רוצים לראות לידם פלסטינים באוטובוס, לא עניינים ביטחוניים עמדו לנגד עיניהם. חבר הכנסת יוגב, לא עניינים ביטחוניים עמדו לנגד עיניהם ולא שיקולים ביטחוניים. וציטט חבר הכנסת חנין את הדברים גם של נציגי פיקוד מרכז ואחרים, לא הייתה כאן שום בעיה ביטחונית. עכשיו, אני יכולה אולי להבין למה לא נוח למתנחלים שיוצאים באוטובוסים לנסוע רחמנא ליצלן עם פלסטינים שיוצאים לעבוד, שמקבלים אישורים כדת וכדין. אני שואלת אדוני שר הביטחון, האם מה שאתה קורא לזה מניפולציה, שאני קוראת לזה אפרטהייד, אין לי דרך אחרת להגדיר את זה, היא לא כניעה לדרישות של המתנחלים? ושמענו היום איך נציגי המתנחלים גם בליכוד ובמקומות אחרים מתגאים שהם הצליחו להשפיע עליך, והיום תודה. מסבירים לנו שמדובר בפיילוט? לגבי סוגיית האוטובוסים, לא צריך להיות איש ביטחון כדי להבין שכשיש 20 ערבים בתוך אוטובוס שהנהג שלו יהודי ויש בו עוד שניים או שלושה נוסעים ואולי חייל או חיילת עם נשק, שזו ערובה לפיגוע. לא צריך להיות איש ביטחון. והסיטואציות הללו, לצערי המצבים הללו, נוצרים במציאות הזאת. ולכן אני קודם כל חוזר ואומר, לא אסרתי על נסיעת ערבים ביהודה ושומרון. ואני חוזר ואומר שאין לי גם כוונה לאסור על נסיעת ערבים בתחבורה ציבורית ביהודה ושומרון. אבל בתוך האוטובוסים הללו יש אנשים אמנם שקיבלו רישיונות לצאת לעבודה בישראל, אבל אינני יכול להבטיח שמישהו פתאום, כתוצאה מזה שקרה משהו שהביא אצלו לרגשות נקמה, ישנה את מצבו הביטחוני ממצב שהוא מאושר כניסה למצב שאיננו מאושר כניסה. הרי זה קרה לנו בעבר. קל וחומר כאשר בתחבורה הציבורית הזו משתמשים כאלה גם שלא קיבלו אישורים.